אצל משה רבנו היה להם כוח שהבינו את העומק של השבר שמשה רבנו נפטר. הרי נשים לא חייבות בתרי"ג מצוות, נשים חייבות במצוות שהזמן גרמה. ומתי שמשה רבנו נפטר, אז נשבר לעם ישראל דבר גדול של התרי"ג מצוות. ולכן הבכי הגדול היה אצל משה רבנו שמשה רבנו נפטר. אצל משה רבנו לא כל עם ישראל בחו, כי משה היה מתווכח, היה רב, היה מאיר. אצל אהרון כולם בחו, הגברים, הנשים כולם בחו. אבל אצל משה, מתי שהוא נפטר, התרי"ג מצוות נפטרו. ועוד דבר שהוא חשוב ביותר, למה אצל משה הגברים בחו יותר. התורה הקדושה אומרת שכל מקום בארץ ישראל הוא כנגד חתיכה בתורה הקדושה. יש לנו את התורה הקדושה, וכל קטע בתורה הוא כנגד מקום בארץ ישראל. ולכן אדם שמקפיד באיזה פסוק, הכוח של הפסוק הזה זה דירה בארץ ישראל. הכוח של פרק אחד הוא כוח, שאם יש לאדם כוח על הפרק הזה, הוא כוח על איזה רחוב בארץ ישראל. בתורה הקדושה אומרת, מתי שנפטר משה רבנו, נשתקחו 300 הלכות מעם ישראל. ומתי שנשתקחו 300 הלכות מעם ישראל, נגזר מעם ישראל מקום ל-300 בתים או 300 מגורים של יהודים איפה שיגורו. ומתי שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, לא היה מי שיכבוש את קריית ספר, כי קריית ספר זה היה ביד של משה רבנו, ששם השתקחו 300 הלכות ביום פטירתו. ואז עתניאל בן קנז עמד ואמר, יהושע בן נון עמד ואמר, מי שיכבוש את קריית ספר אני אתן לו את אחזה ביתי לפגישה. ואז עתניאל בן קנז עמד ופלפל 300 הלכות והחזיר אותם לעולם וכבש אותם. אז לכן, מתי שכל עם ישראל, משה רבנו נפטר, כל עם ישראל בחו, כי ידעו שהפסידו 300 הלכות, הפסידו מקום של מגורים של נחלת אבות. אנשים לא הבינו בזה, אבל אחר כך עתניאל בן קנז החזיר את זה. אז אצל הגברים היה כאב וקושי גדול, כי ידעו שבזה שנפטר, השתקעו 300 הלכות.